אני מבין עכשיו שהפידורל מחליף את הרב, אתה תוקע בשופר. הלהקה פה? לא. אנחנו עוד קטע מוזיקלי לפני ההרצאה האחרונה. לא, יש לכם בסוף עוד אחד. נפוצותינו כנס, אנחנו ניתן עוד קטע אחת, הרצאה אחרונה ואת האל חסיניה האחרון. יפה. אז בבקשה. אני רוצה לומר עוד משהו לגבי ההרמוניה שירון מנגן לנו. הרמוניום, מי שגר בשכונת הבוכרים בשנות ה-50 וה-60 לא הייתה חתונה אפגנית, בר מצווה אפגנית, שאדון בחצ'י על ההרמוניום לא היה מנגן לנו. אז גם אני בבר מצווה שלי עוד זכיתי שהוא ינגן לנו בהרמוניום. בבקשה. דש אני לא הסתדרתי ואני צריכה שיעזור.
לכאן. הנה. לא, זה בסדר. זה לא מזהה את זה. אין זיהה. תודה. הנה, תודה. המון תודה. תודה רבה. השתבח שמו. אנחנו להרצאה.